תראו, אני שחקן ראשי בסרט טוב בכיכובי, ושום ריוורד לא יוענק לתסריטאי, לניצבים או לי. התענוג וגם הסבל שבאים עם התפקיד הם שיא הדרמה והאקשן, אך רק בזמן שמשחקים. בדרך אגב זה הסרט, הוא ממש בכיכובי, יש בו שחקנים בשפע, טובים, רעים, מעצבנים, וכל אחד מהם ראוי לסרט, שובר קופות בכיכובו. אך לי זה לא ממש מזיז, כי מה שאמיתי זה רק פה. ואז אני שומע קט ברקע, נושב עם רוח הערים, חוזר להיות גרגר של חול בממלכתו של אלוהים. וזה לגמרי לא פשוט לי לנהל את העניינים, אבל אז כשרץ הפיצ'ר ובאולם אורות קבועים, בתור מפיק אני יודע, שחקן משנה נחשב תותח רק אם הוא דופק לי קטע, אם הוא נבל או אם הוא אח. וכשאני שומע קט ברקע, זורם אליי עם הגלים, חוזר להיות גרגר של חול בממלכתו של אלוהים. ואם פתאום בשיא הסצנה אחד השחקנים שולף אקדח, אני עומד שם קצת מזיע, לא מאסף בלי אף תלונה, משיר באש יורק הצידה כיסא. רבותיי, זה סרט, ובן זונה זה בן זונה.